שלום לכולם, אז אני ככה אתן הצהרה קטנה, תודה שהצטרפתם אליי, אני קודם כל אספר קצת על עצמי, אז קוראים לי חסן, אני חסן נסראללה, אני בן 64, מאוד אוהב לבלות בחיק החברים, ליהנות, לשתות, מאוד אוהב לשחק אפילו בפורטנייט, אני עומד בראש ארגון שנקרא חיזבאללה, יש הרבה שקוראים לנו ארגון טרור, אבל אני פחות אוהב להגדיר דברים ופחות אוהב הגדרות, יש לי כלב שאני מאוד אוהב, קוראים לו חומי, הוא ככה חצי פירני, חצי ג'ק ראסל, מאוד שובב, מאוד חמוד, אבל אני גם מרגיש שאני גם קצת שובב וחמוד, אז אנחנו ככה מוצאים אחד את השני. וזהו, מה עוד אפשר להגיד על עצמי? אני אוהב להתלבש, אני לא מתבייש בזה, אוהב להתלבש, אוהב מותגים. וזהו, לגבי ההצהרה, אז אני אתחיל פשוט להגיד את זה. אז רציתי להגיד שהחיים הם החיים הכי טובים שיש, ואני אוהב לחיות ואוהב ליהנות. ואני מצפה מכולם שנאהב אחד את השני לנצח. וזהו, מי שצופה בי עכשיו, תגידו לאמא אני אוהב אותך, תגידו לאבא אתה המלך שלי, וזהו, שיהיה לנו רק כיף וגדול, ובסבבי בבי מה שנקרא, וסבבה אגוזים, ואיך שהצעירים אומרים, אני בומר, אבל אני קצת מבין את הרשת, ואני מקווה שתשתפו את זה, ושיהיה לנו בהצלחה ושרק נאהב. וזהו, אני הולך לשתות לי עכשיו לאיזה למונצ'לו קטן, וליהנות מהחיים, ואני אפילו לא מתבייש בזה. אז יאללה. תעבירו את המסר, וזאת ההצהרה שלי, ותעשו סאבסקרייב, ואני אוהב אתכם. יאללה.